ב-30 לינואר השנה התבטא ראש ממשלת שוודיה לגבי מצב האלימות במדינה והכריז כי זה ברור שאיבדנו שליטה על המצב במדינה. זה קרה לאחר שבמהלך ינואר 2025 נרשמו בשוודיה 30 פיצוצים שקשורים כולם לאלימות בין כנופיות פשע יריבות. בכל שנת 2024 נרשמו 317 אירועים פליליים שכללו הפעלת פצצות בשוודיה. לפי הקצב הנוכחי, השנה הזאת תשבור שיא חדש. אבל חשוב לציין, המספרים האלה מייצגים תופעה די חדשה בשוודיה. עד לפני עשור, פיצוץ היה אירוע די נדיר במדינה. גם בכל מה שקשור למוות כתוצאה מעבירות נשק, שוודיה תופסת את המקום השני בכל אירופה, אחרי אלבניה, אבל לפני בוסניה. ומאז תחילת שנת 2023 נרשמו בה כ-1,300 מקרי ירי. מה קורה בתחום עבירות המין? ובכן, שוודיה הצליחה להתעלות על עצמה, לזכות במקום הראשון בתחום הזה, כל אירופה, בכל הקשור לעבירות מין, וכן, זה כולל גם את הרף הגבוה ביותר. עכשיו, כל מי שגדל כמוני בשנות ה-90 או לפני זה יכול לשאול את עצמו, כל מה ששמענו בילדות על שוודיה כסוג של גן עדן עלי אדמות היה שקר? המצב שם באמת היה קטסטרופלי כל הזמן? ובכן, התשובה כמובן היא לא, בהחלט לא. שוודיה עד לא מזמן, אולי אפילו בתחילת המילניום הנוכחי, הייתה באמת מקום מאוד נוח לגור בו. קר אמנם, אבל נוח. רמת החיים בה הייתה נהדרת. שכר גבוה, אמנם לצד מיסוי גבוה יחסית, אבל הייתה לכל זה תמורה. מערכת בריאות ציבורית מפותחת מאוד, מערכת חינוך מסובסדת, חוקי עבודה מאוד מאוד נוחים לעובדים, ביטחון אישי, ערים נקיות ומסודרות, יציבות ושלווה. תענוג. ובכן, מה השתנה? מה גורם לשוודים לנטוש את השלווה האוטופית שהם בנו שם ולהתחיל לאמץ אורח חיים אלים ומופרע? אז טוב, אני מניח שאתם כבר מבינים שאלה לא בדיוק השוודים. זאת אומרת, טכנית הם כן שוודים, כי הם הרבה פעמים מחזיקים באזרחות או מעמד חוקי מסוים במדינה, אבל אין ביניהם ובין שוודיה שום דבר שקושר אותם מעבר למעמד החוקי הזה. מדובר כמובן במהגרים, מיליוני מהגרים שהגיעו לשוודיה. רק ב-15 שנים האחרונות נכנסו לתוכה יותר מ-1.5 מיליון מהגרים רשומים. אם בשנת 2010 14.3% מאוכלוסיית שוודיה הורכבה ממהגרים, וכמעט מחצית מהם היו במקור ממדינות אחרות באיחוד האירופאי, ב-2020 האחוז שלהם כבר עמד על 25.9% מכלל אוכלוסיית המדינה, וכ-72% מהם הגיעו מחוץ למדינות האיחוד האירופאי. למה זה בעצם משנה? ובכן, קודם כל, יש פה את העניין התרבותי. האיחוד האירופי לא סתם נוצר. מדינות היבשת, אחרי מלחמת העולם השנייה, הבינו שהן יכולות לשים מצד את משקעי העבר וסכסוכי הגבולות ולהתמקד ביצירה של שוק משותף. עכשיו, אני לא מביע את דעתי על האיחוד האירופי בגרסתו הנוכחית, אלא רק על הרעיון, או לפחות על איך שהרעיון הוצג להמונים. למדינות האיחוד יש הרבה מן המשותף. כולן חלק מהעולם הנוצרי. המוסר בהם הוא המוסר של הציביליזציה היהודו-נוצרית. כנגזרת מכך, גם סט הרעיונות הבסיסיים בכל הנוגע לניהול המדינה היה בהם די דומה. חירות הפרט, הזכות לצבירת רכוש, נתינת מונופול המדינה על שימוש בכוח כדי ליישב סכסוכים, יחס לנשים כשוות לגברים מבחינת זכויות לפחות, והזכות לחופש דתי וכו'. כל אלה הן אקסיומות מקובלות במדינות הללו. מעבר להבדלים בשפה, נופים ואוכל, אנשים ממילא עבדו, שכרו, התחתנו וחיו בין המדינות השונות של היבשת אחרי מלחמת העולם השנייה. משום כך, גם הגירה מבריטניה לשוודיה למשל לא הייתה עניין רציני. הבריטי ילמד לאט או מהר להסתגל לפיקה, הפסקת קפה במקום ה-tea time, לחלוץ נעליים בכניסה לבתים ולהפסיק להתלונן על מזג האוויר, כי בשוודיה אין מזג אווירה, יש פשוט ביגוד לא מתאים. מעבר לכך, אין כל כך צורך בעוד התאמות רציניות. אבל מה קורה כאשר למשל מגיע מהגר מסומליה? מקום בו מעמדן של נשים קרוב יותר לזה של רכוש מאשר לזה של אדם אחר. הן לא יוצאות בלי ליווי של אחד מגברי המשפחה מהבית, וזה משום שאם היא תימצא לבד ברחוב, סיכוי גדול שהיא תהפך לקורבן. אביה מחליט עם מי היא תתחתן, וזה בדרך כלל
בגיל שנחשב מתחת לגיל ההסכמה בתרבות השוודית המתירנית. בנוסף, לבעלה תהיה עליה שליטה כמעט מוחלטת. אז איך מגשרים על הפער הזה בין התרבויות? אפשרות אחת היא שהמהגר יאמץ את התרבות המקומית. האופציה הזאת גם יותר הגיונית אם יש מעט מהגרים כמוהו במדינה, מה שמכריח אותו להשתלב. האופציה האחרת, הבחירה שבה בחרו רוב מדינות אירופה, היא הרב תרבותיות. מה זה אומר? ובכן, המהגרים לא ינטשו את התרבות שלהם לטובת התרבות המקומית, הם ימשיכו לאחוז בה, וכך ייווצר מצב שכמה וכמה תרבויות יצטרכו לחיות במקביל זו לצד זו. אבל מה קורה כאשר אחת התרבויות כופרת בעקרונות הבסיס של תרבות אחרת? מה אם תרבות אחת חושבת שכל אחד רשאי להחזיק באיזה אמונה דתית שהוא רוצה, בעוד התרבות השנייה חושבת שצריך לשכנע או להכריח בכל האמצעים אנשים להצטרף לאמונה שלהם? מה אם תרבות אחת מאמינה בכך שסכסוכים נפתרים בבית המשפט, בעוד תרבות אחרת מעדיפה נשקים חמים כאמצעי יישוב סכסוכים? מה אם תרבות אחת מטיפה לערכים כמו כבוד האדם, גם לנשים, ואילו התרבות השנייה רואה בכל אישה שמסתובבת לבדה כמטרה לגיטימית לביצוע פשעי מין? אתם כבר מבינים את המצב. הרב תרבותיות היא אחיזת עיניים מגוחכת. לא תיווצר בשום מדינה חברה רב תרבותית. ייווצרו בה חברות מקבילות עם תרבויות שונות לחלוטין שלא מסוגלות לדור בכפיפה אחת. ומשום כך, אנחנו רואים את הנסיקה החדה בכל הסטטיסטיקות שהזכרנו קודם. ירי, פיצוצים ופשעי מין. ההידרדרות של שוודיה כל כך חמורה, עד שתחושת הביטחון האישי של תושבים מקומיים במלמו נמוכה מזאת של תושבים בעיר מדיין בקולומביה. הרס קרטלי הסמים. מטורף. בנוסף לכך, חשוב להסתכל גם על מודל ההגירה במדינות אירופה בכלל ושוודיה בפרט, מודל של מבקשי מקלט או פליטים. בניגוד למדינות שניהלו מערכת הגירה מסודרת שספגה את מבקשי הכניסה למדינה על פי קריטריונים שנחשבו רצויים למדינה כמו מקצוע, השכלה והאם מבקש המעמד הוא בעל משפחה, בשוודיה בעשור האחרון המהגרים פשוט זרמו פנימה וכל אחד כמעט התקבל בידיים פתוחות, כמעט בלי בדיקות רקע ובלי סינון. עצם הימצאותם של המוני מהגרים, זכרים, צעירים, חסרי משפחות שזרמו למדינות אירופה בעשור האחרון, מטבע הדברים מטיס למעלה את הסיכוי לכך שהמדינה הקולטת תכוון נסיקה ברמת האלימות שלה. הרי זאת הקבוצה שהכי מסוגלת וגם נוטה להיות מעורבת בפשיעה אלימה, וזה עוד לפני שדיברנו על ההבדל התרבותי. בריאיון שנתן העיתונאי התימני שוודי לואי אחמד לערוץ וישגרד 24, סיפר לואי על חוויותיו כמבקש מקלט בעשור הקודם בשוודיה. לואי נולד וגדל בתימן, הוא החל לפתח נטייה ליברלית בשנות נעוריו, והוא גם הומוסקסואל. הדברים הגיעו לידי כך שהוא יצא מתימן וקיבל מסרים ממשפחתו שעדיף לו לא לחזור הביתה. לואי ביקש מקלט בשוודיה. הוא מספר שבזמן היותו במעין מחנה זמני למבקשי מקלט או מהגרים אחרים כמוהו, הוא הופתע מאוד לראות את הלך הרוח שם. זה היה בזמן הפיגוע המחריד במערכת העיתון הצרפתי שרלי הבדו, שהותקפה לאחר שפורסמו בו קריקטורות של מוחמד. לואי מספר כי הוא היה בהלם לראות סביבו חגיגות של שמחה עם היוודע המאורע. הוא היה בטוח שעכשיו, כשהוא באירופה ליברלית, רק אנשים בעלי גישה ליברלית דומה יורשו להיכנס אליה. הוא מספר על שיתוף החוויות מהראיונות שנערכו לו ולשותפיו למחנה על ידי הרשויות השוודיות, כשהם רצו לקבל מעמד במדינה. איך הם הסתפקו בהצהרות בלבד על מנת להעניק להם מעמד של קבע במדינה, והבירור לגבי נכונותם היה די אפסי. בנוסף, הוא משתף גם על ההטבות הסוציאליות המופלגות שהוא קיבל בתור מבקש מקלט, בעוד אישה שוודית מבוגרת שהוא שכר חלק מביתה, נאלצה להמשיך לעבוד גם אחרי גיל הפנסיה בגלל שהקצבה לה היא הייתה זכאית הייתה לא מספקת על מנת לקיים מחיה בסיסית. הרעיון איתו מרתק, מי שמעוניין לצפות בו, ובאנגלית אני אשאיר קישור אליו בתיאור הפרק. אלה שתומכים בהגירה חופשית ליבשת מציגים כמה טיעונים. העיקריים ששמעתי מתחלקים לשני סוגים. טיעונים מוסריים, אם אפשר לקרוא להם ככה, וטיעונים תועלתניים.
טיעון מוסרי אחד נפוץ טוען כי הגירה או נדידה של קבוצות והיתוך של קבוצה אחת אל תוך קבוצה אחרת הן תהליכים די נפוצים וטבעיים בהיסטוריה. קחו למשל את האנגלים. המקור של העם הזה הוא היתוך במהלך ההיסטוריה של עמים קלטים ששכנו באיים הבריטים אלפי שנים. אליהם הצטרפו רומאים בתחילת האלף הראשון כשרומא כבשה את האיים הבריטים, ולאחר מכן במהלך המאה החמישית התחילו לזרום לאי שבטים מאזור דנמרק וצפון גרמניה, הם אלה שנקראו האנגלו-סקסים. ובמהלך המאה התשיעית הגיעו פלישות ויקינגיות שגם זרמו לחופים המזרחיים של האיים, ואחרי מספר מלחמות הותר להם להתיישב בצפון מזרח האיים ונוצר תהליך של תמיהה שלהם בתוך האוכלוסיות הקודמות. במהלך המאה ה-11 פלשו לבריטניה הנורמנים מצפון צרפת ובראשם וויליאם הכובש. הם כבשו אותה ובעצם החליפו את כל האצולה האנגלו-סקסית באצולה נורמנית. הנורמנים דיברו צרפתית ובטח שלא ראו בעצמם אנגלים. ריצ'רד לב הארי, מי שהיום הוא הסמל לאנגליות בעיני אנגלים פטריוטים רבים, היה מלך אנגליה, אבל כמעט ולא בילה זמן באנגליה ולא ממש דיבר אנגלית. אז יש לנו בעצם איזשהו מין היתוך בין קלטים לנורמנים, לסקסונים, אנגלים וויקינגים מדנמרק ונורווגיה. עכשיו חשוב לזכור לגבי הטיעון הזה. כל כיבוש כזה, או היתוך של קבוצה אחת לתוך קבוצה אחרת, נלוו לו סבל רב ומלחמות שרק לאחריהן הגיעה פשרה. הפשרה תמיד כוללת בתוכה את ההכרה של שתי הקבוצות בכך שלקבוצה השנייה יש את הזכות להתקיים שם. אנחנו מכירים מקרוב את אידיאולוגיית האסלאם הפוליטי, ולצערנו למדנו על בשרנו שהוא לעולם לא מכיר בזכות של אידיאולוגיות אחרות להתקיים לצידו, מה שבהכרח יגרום להמון שפיכות דמים וסבל במדינות בהם התפתחו קהילות מוסלמיות גדולות מספיק. הטיעונים התועלתניים מדברים על כך שאירופה זקוקה דווקא לאנשים לא משכילים, שלא באים להיות רופאים או מהנדסים, אלא לעבוד כשוטפי כלים במסעדות ופועלים. עכשיו, קודם כל זה נכון, באירופה היבשת העשירה והמזדקנת חסרות ידיים עובדות. בהתחלה זה היה נראה שזה עובד, האוכלוסייה הפסיקה להצטמצם והכלכלה המשיכה להתנהל. בנוסף, בשלב הזה בדיון בדרך כלל מגיע טיעון נלווה גם של רובם המוחלט לא עוסק בפשע, אתה סתם מחליט. אז בואו רגע נפרק את הטיעון הזה בכללותו. קודם כל, זה כמובן נכון. מטבע הדברים, רוב המהגרים לא עוסקים בפשיעה בעצמה. אבל כאשר מגיעים למדינות היעד גלים עצומים של מהגרים, כמו שאמרנו קודם, בלי סינון, בלי תהליכי קבלה מסודרים, הקבוצות האלה נוטות להתקבץ בשכונות הפחות מבוקשות בשולי הערים הגדולות. מה שמתחיל להתרחש זה שלאט לאט התושבים המקוריים עוזבים את האזורים האלה, ואז מתחיל להיווצר אזור בו מרוכזת אוכלוסייה עם תרבות מבודלת לחלוטין מהתרבות המקורית של המדינה, שבדרך כלל גם בזה ומזלזלת בתרבות המקורית, וגם לא מכבדת את שלטון החוק ורואה בו סמכות לא לגיטימית. מה השלב הבא? בדרך כלל זה שלב בו כנופיות של גברים צעירים מתחילים לנהל באזור כל מיני יוזמות עסקיות לא ממש חוקיות. המשטרה, כיאה לכל משטרה בעולם המערבי, לא ממש תצליח להתמודד עם המצב הזה, ופשוט בגדול תעזוב אותם לנפשם, כל עוד הם מרכזים את הפשיעה שלהם באזור המוגדר הזה. כמובן שאוכלוסיית המהגרים לא תשתף פעולה עם רשויות החוק, כי הם יתפסו בעיני סביבתם כבוגדים אם יעשו את זה. ואולי גם מהסיבה הפשוטה שחייהם יהיו בסכנה כל עוד הם חיים בגטו הזה, שבייסיקלי מנוהל על ידי חבורות הפשע האלה. כך נוצרת לה אקס-טריטוריה, או כמו שכינו את זה בשוודיה, no-go zone, אזור אליו המשטרה לא נכנסת. השלב הבא הוא כמובן אלימות משתוללת בין כנופיות יריבות. לעתים היריבות היא עסקית, ולעתים זאת יריבות שהם משמרים ממדינות המקור מהן הם הגיעו, כמו יריבות בין קבוצות אתניות שונות. יפרחו שם לאט לאט מסגדים שיטיפו לגרסאות הכי קיצוניות של האסלאם. הרשויות כמובן לא יעשו כלום כדי לטפל בתופעות האלה, בניגוד למשל למדינות כמו סעודיה או האמירויות, ששם המסגדים מנותרים. ואז קיבלנו את הקוקטייל הקטלני של אלימות משתוללת, אסלאם רדיקלי ופשיעה, שתמיד אבל תמיד תזלוג החוצה מהגטו הזה בסופו של דבר. לכל זה אפשר להוסיף עוני
שנפוץ בקרב אוכלוסיות שחוו הגירה בדור האחרון, וכך מקבלים המוני נערים צעירים שזמינים להצטרף לעולם הפשע או לאידיאולוגיות קיצוניות, ומכאן הדרך קצרה לאלימות משתוללת במדינה. כאשר כבר נוצר מקום כזה, יהיה קשה מאוד לדמוקרטיה ליברלית בסגנון של מדינות מערב אירופה וסקנדינביה להחזיר את המצב לקדמותו ולנטרל את חבית חומר הנפץ הזאת. כך נוצר מצב שגם כאשר רובם המוחלט של המהגרים מעולם לא ביצעו פשע בעצמם, הם תורמים בחוסר השתלבותם בתרבות המקומית לצמיחתם של מרכזי האלימות והטרור האלה. בנוסף לכך, מה קורה כאשר המהגרים הופכים למסה קריטית ולכוח פוליטי שאי אפשר להתעלם ממנו? הרי בסופו של תהליך רוב המהגרים הופכים לאזרחים במדינות האלה. בבריטניה, בפוליטיקה המקומית וגם בפוליטיקה הארצית, מנצחות באזורים מסוימים רשימות של מועמדים ומפלגות איסלאמיסטיות עם אידיאולוגיות זהות לאלה של האחים המוסלמים. אנחנו שומעים מחברי פרלמנט בריטים אמירות כבר לא כל כך עמומות לגבי תמיכה בחמאס. אולי הנושאים האלה לא כל כך מעניינים את הבריטי הממוצע, כי זה לא נוגע אליו כרגע, אבל כולנו יודעים מה התוכניות של חמאס ודומיו בלונגרן, במוקדם או במאוחר, גם בבריטניה יגלו. בסופו של דבר, היתרון של השגת ידיים עובדות לכלכלה יאבן את עצמו מול הנזק המצטבר מהעלייה באלימות, בפשיעה ובבריחת מוחות של מקומיים מוכשרים שרק רוצים עתיד בטוח למשפחותיהם ויכולים להסתדר מבחינת עבודה גם במקומות אחרים בעולם. לסיכום, אירופה צועדת בעיניים פקוחות אל עבר תהום. שוודיה, בתור חלוצה בתחום ומדינה שלקחה את מדיניות השערים הפתוחים לקצה, מהווה מעין טריילר למה שהולך לקרות לכל מדינה שתגיע לכמות מהגרים שאינם בני תרבות המערב כמו ששוודיה הגיעה אליה. מדובר פה באירוע מכונן, או אם תרצו, שקיעה של ציוויליזציה בהילוך מהיר לנגד עינינו. יש פה לדעתי הרבה קווי דמיון לשקיעה של האימפריה הרומית שקשה להתעלם מהם. אם הם לא ישנו כיוון בחדות, הסוף שלהם בתור תרבות שמקיימת מדינות עצמאיות יגיע. אולי בעוד 50 שנה, אולי בעוד 100 שנים, זה לא באמת משנה. נכון לעכשיו, הם לא על מסלול שישמר ויוריש לדורות הבאים את כל מה שהם בנו והשיגו בעבר. זהו, עד כאן הסרטון של הערוץ על המצב המטורף בשוודיה ועל ההגירה באירופה בכלל. כמובן, אם אתם חולקים עליי או שיש לכם מה להוסיף, בואו ננהל איזה דיון בתגובות, אני משתדל תמיד לענות. אם נהניתם מהסרטון, כמובן אשמח אם תלחצו על כפתור הלייק ועל כפתור השיתוף. ואם אתם עדיין איכשהו לא מנויים לערוץ, לחצו על כפתור הסאבסקרייב ועל כפתור הפעמון על מנת להישאר מעודכנים כשעולים סרטונים חדשים. תודה רבה לכם וניפגש בסקירה הבאה.